נדמה שזהו אחד הכישלונות הקולוסליים של עולם המדע. מאות מיליארדי דולרים השקיעו חברות התרופות וקבוצות מדענים בעולם בניסיון למצוא תרופה למחלה העצובה הזאת. ושום דבר. אין אפילו הישג קטן אחד. לא רק שמחלת האלצהיימר נותרה חשוכת מרפא. כל המיליארדים שהושקעו ואפילו לא מצאו את הגורם למחלה. המדע חסר עונים. הכיוון התרופתי הוא די מייאש, ואני חושב שגם הקהילה המדעית היא מבינה את זה, היא מחפשת כיוונים חדשים. אמש הודיעה חברת ביוג'ין כי היא מגישה בקשה לאישור ל-FDA האמריקני לתרופה לאלצהיימר, מיידית לשימוש. זאת לאחר שכבר הגישו תוצאות מוצלחות של הניסויים שערכו. זאת הפעם הראשונה שאחת התרופות למחלה הקשה הזאת, מחלת אלצהיימר, מצליחה להדגים איזשהו אפקט. הפעם הראשונה מזה יותר מ-15 שנה. ולכן הבשורה היא מאוד מרגשת, למרות שבשלב הנוכחי היא מאוד ראשונית. במחלת האלצהיימר מצטבר חלבון במוח ששמו אמילואיד. החלבון הזה גורם נזק לתאי העצב, זה גורם לירידה בתפקוד הקוגניטיבי, עד שהאדם מאבד את כל כישוריו הקוגניטיביים. התרופה שפיתחה חברת ביוג'ין מצליחה לנקות את החלבון המצטבר מהמוח. היא אמנם לא מרפאת את המחלה, אבל מאיטה את קצב ההתקדמות שלה. אני חושבת שאנחנו לא יכולים להגיד שמצאו תרופה לאלצהיימר בשלב הנוכחי. אנחנו יכולים להגיד שאולי מצאו תרופה שתשנה מעט את מהלך הירידה הקוגניטיבית והדמנציה במחלת אלצהיימר. תוחלת החיים עלתה ועימה גם המימדים של המגפה הזאת. 50 מיליון בני אדם בעולם חולים באלצהיימר, בעוד 5 שנים כבר יהיו 80 מיליון. אז השמחה הזאת היא שמחה של עניים, כי גם אם מתברר שהתרופה יעילה, היא לא נגד המחלה, אלא רק מאיטה את הידרדרות החולה, ועדיין, הנשק היעיל ביותר כרגע נגדה הוא הניסיון למנוע אותה. אנחנו בעמותה, מעבר לכלים שאנחנו יוצרים לעבור חולים ובני משפחה, על מנת להקל עליהם את כל התהליך וההתמודדות, אנחנו הולכים לכיוון של מניעה, של חינוך, גם למודעות למחלה, וגם לתת להם כלים איך למנוע את המחלה. הבורסות העולמיות הגיבו לידיעה הזאת בטירוף מערכות. המניה קפצה ועלתה ב-42%. העולם הכלכלי לא תמיד יודע לנבא הצלחה רפואית, אבל לפי הזינוק אחד ביותר שהיה אי פעם למניה כזאת, אולי בכל זאת יש מקום לאופטימיות.